כל כמה שנים, כל מספר שנים יותר נכון, יש פה מכרז, ואנחנו באי ודאות, בסימן שאלה. צריכים להיאבק אם זה עם קבלן חדש, או שהוא מחליט כן לשלם ולא לשלם, וכל חודש אנחנו עם חוסר במשכורת. זה עבודה קבלנית, הוא מרוויח ואנחנו מפסידים. אני עובדת פה 28 שנים. אנחנו רוצים לעבוד מדרך האוניברסיטה. זה מה שאנחנו רוצים. לא רוצים מדרך של קבלן.